אגלה לכם סוד. כל ערב כשאני הולכת לישון, אני מדליקה דיפיוזר. כי לאמא שלי יש שמנים קסם. לאמא שלי יש שמנים מיוחדים. אני עם השמנים. אמא שלי עובדת לשמנים מטר. של דוטר. ואתם יודעים מה יש בפנים? אתם יודעים מה יש בפנים? יש לי סמן קסם. הבנים של אבא שלי ואמא שלי הם עוזרים מאוד והם עוזרים לכולם. אמא שלי היא מלכת השמנים, היא משתמשת בשמנים לכל דבר. אצלנו בבית אין תרופות, לאמא שלי יש שמנים מיוחדים. את יכולה לשים לי לבנדל? אני אוהבת לעזור לאמא לבחור שמנים לדיפיוזר, אמא שלי מלכת השמנים. אבל אני אגלה לכם את הסרינטי, אני הכי אוהבת. אמא שלי היא פדוטרה והיא חיית שמנים ואני אוהבת את הדיבלו. השמנים עושים לי שלא יהיו לי סיוטים בלילה ואני ישן טוב. אני ממליצה לכם להשתמש בשמנים אורומטיים של חנות דוטרה נגד פיצונים או נגד חצ'קונים עם שמנים לבנדר ואצטט. אותי הקצור, אז מה אני עושה בעצם? הקצור אותי אחרי המקלחת אני באה, אני שמה טיפה לבנדר ו... אחד, לבנדר והשני, אורנג' כי אמא שלי בדוטרה הכי כיף ללמוד עם אוהב אורנג'. אנחנו תמיד שמחות והכי מרוכזות. ושאני מקבל מכה ועוזר לי או שקשה לי לישון. זה הריח של לבנדר ממש מרגיע. ממש ריח טוב. אמא שלי מלכת השמנים ויש לה מלא שמנים בבית. עשיתי לי בוסם שהם עורכים אותו מאחורי האוזניים. יש לי שמנים של קסם, הם מזגיעים לי ללמוד. מכל השמנים שלהם אני אוהבת אחרי את השם שאני אקרא את הפרוז. הוא מרגיע אותי ועושה לי ריח טוב. למונגרס הוא לא יודעת, הוא מרגיע אותי, הוא עוזר לי שאני כועסת. זה חזק, אבל זה ממש עוזר. לאמא יש שמנים מדוטרה, שמן אהוב עליי זה קלמר. אני אוהבת אותו בגלל שהוא מריח טוב, בגלל שהוא מרגיע אותי. ביי ביי. כל לילה היא עושה לי את שמני קסם שזה עוזר לי לישון טוב.